ננסי ידידי. ננסי. סיפור קטנה לחשה לי. כן. שאתה מניאק של סקרים, בעיקר בתקופה האחרונה, אני מודה, יש לך בסיס טוב, כי בכלל העם הזה הוא פריק של, של, של סקרים, אתה יודע. הרי ברור שאנחנו, באמת, אנחנו חיים, כל החיים שלנו בזמן האחרון, זה אנחנו חיים לפי תוצאות של סקרים. אני רוצה להגיד לכם שכל החיים שלנו הם סקר אחד גדול. גם, אתם לא תאמינו, אני עקבתי אחרי סקר של טברנה. יש סקר על הטברנה. זה מעניין. ותראה, הסקר שראיתי, זה, הוא מתכוון על התוכנית שהיה לנו לפני שבוע, על מוזיקה היוונית. באמת, ואני רוצה להגיד לך, שהייתה תוכנית נהדרת על מוזיקה היוונית, והסקר קובע ש-40% מהצופים, הם ראו את התוכנית במעבר בין המטבח לסלוניקי. זאת אומרת, סלוניקי זה סלון קטן, כזה קטן. יש לי חבר שגם הוא מכור לסקרים, ומי ששאל אותו, בוא נע, איך אשתך? הוא אמר, אתה שואל אותי איך אשתי? רק הסקר קובע. אז הוא אמר ש-40% מהגברים מתלווים מאשתו, 30% אין להם דעה, ועוד 10% עוד לא ניסו. עכשיו, בכלא רמלה 25% מהאסירים, ברגע ששמעו מוזיקה היוונית, התחילו להשתולל, עלו על שולחנות והתחילו לשבור צלקות, כי כל צלקת זה חיים שכאלה שם. אבל אני רוצה להגיד לכם שעשו סקר על שמעון פרנס. שמעון, שתדע, יש לך כל הסיבות להיות מאושר. הקהל אוהב אותך, 82% הם בעדך, רק שהם הם רוצים שתשנה את השם. למה? הם חושבים, בגלל אמונות תפלות, אתה חייב להחליף את השם הזה פרנס. למה? בגלל שהם חושבים שפרנס זה חצי פר וחצי נחץ. עכשיו, בואנה, אנחנו חיים עם הסקרים האלה, ועכשיו בארצות הברית, ביל קלינטון, אתם לא יודעים, אבל על ביל קלינטון, 40% מהקהל, הוא משוכנע שבקשר של מוניקה לוינסקי, הייתה חדירה. הלו, הייתה חדירה לפרטיות של הנשיא, לזה התכוונתי. 100,000 נשים נשאלו בארצות הברית, אם היו מוכנות לשכב עם ביל קלינטון. 72% ענו, מה, עוד פעם, למה? גם אתם לא יודעים. שאלו את הילרי, תגידי, הילרי, אשתו, את מאמינה? בכל הבגידות וכל הסיפורים האלה, אמרה, מה פתאום, הכל לשמוע שעוברת מפה לפה. עכשיו, גם, אתם לא יודעים, אבל גם הסקר קבע שיש הבדל בין ביל קלינטון ופינוקיו. יש הבדל. ההבדל זה כשפינוקיו משקר, האב גודל. טוב, סתם, לא, לא, לא. עכשיו, גם היום, שזה מאוחר מדי, החברת סאנו מצאה פתרון נגד הכתם הארור הזה בסמלה. יש פתרון. סאנו יצא עם סדרה מיוחדת לבית הלבן, שם הסדרה זה סאנו ביל, ושם החומר הניקוי שמוציא את זה קומוניקה. אוקיי. אבל ארנון, איך אפשר בלי המפלגת הרומנים? איך אפשר בלי זה? אתה יודע שיש באמת עכשיו. יש באמת, לצערי, אני ראיתי את... אתה מבין, אתה זרקת רעיון לאוויר, סתם. והם לקחו את הרעיון. אסור, אתה מבין, אסור לזרוק פה רעיונות. כן. עכשיו, המצב, אתה יודע, משה, אני רוצה להגיד לך, שהמצב של המפלגת, הם פשוט באופוריה. זה מעל כל דמיון ומעל כל ציפייה. אתם לא תאמינו, זה כאילו ופלה אחת גדולה, כי זה הכל מעל המצופה. טוב, סתם. עכשיו, אבל מה שאני רוצה להגיד לך, שהסקר בעיתון הרומני, לא, אני כנראה, אני לא לקחתי כדורים יומיים, כנראה. הסקר בעיתון הרומני קובע, שבאמת, שיש 72% מהתומכים הם מהאזור המרכז, 62% הם מהאזור יפו, ורק 54% הם מאזור גליל עליון. בסך הכל יש 174% תומכים. זה חשבון מוזר מאוד, זה רק רומנים. אבל דרך אגב, גליל עליון, אני רוצה להגיד לכם שהיצירה הראשונה שאני כתבתי אותה ברומניה, נתתי את השם ליצירה המוזיקלית, אני ילד ברומניה, גליל עליון. עכשיו תבינו, בשביל הרומנים, מה זה גליל עליון, וזה סיפור נחמד. גליל עליון יש משמעות.
ברומניה באותה תקופה כמעט לא היה נייר טואלט, ואצלנו גליל עליון היה על ארון גבוה, היה הנייר האחרון, והיינו מסתכלים, זה היה גליל, זה היה נייר, וזה היה מאוד עליון ומאוד גליל. אבל, לסיום, עשו גם סקר, אם אנחנו מדברים על סקרים, עשו סקר, מי הגבר הכי סקסי בישראל? יש הפתעה, זה לא אילנה דיין, זה לא, עכשיו... לא זה, זה לא זה. לא תאמינו, לפי הסקר יצא ברוב קולות שהגבר הכי סקסי הוא המאמן של קבוצת הכדורסל מכבי תל אביב, פיני גרשון. אתה יודע למה? למה? אלפים רוצים לדפוק אותו. זהו. ננסי ברנדס.